חיוך גדול של עברתי. עוד אחד. אייל, מזל טוב. תודה רבה רבה. ספר לי איך היה לעמוד על הבמה, וארבעה מהמנטורים שלנו הסתובבו, ארבע מתוך ארבע. אז האמת שלא כל כך, לא כל כך שמתי לב מה קורה. אני הייתי לגמרי בעצימת עיניים ובריכוז פנימי, וכשהרמתי את העיניים לקראת סוף השיר וראיתי שכולם עדיין לא ממש האמנתי, והייתי צריך לשאול את זה בוודאות, שבאמת כולם הסתובבו ואמרו לי כן, וזהו, הבנתי שזה באמת קרה. בחמש קם צייד ויצא את ביתו. זה מקום כזה של, של המון המון שנים, של יצירה ושל מוזיקה ושל אהבה גדולה למקום הזה, וזהו, פתאום אתה קולט שזה, שמשהו גדול קורה פה, איזו אפשרות, אפשרות רצינית נפתחה בפניי. כשמשהו גדול מאוד קורה, אז קשה להכיל את זה, אז יש דמעות. זה פשוט השתלט, הדמעות פשוט השתלטו? לגמרי, לגמרי. זה, האמת היא, זה לא כזה נדיר, יוצא לי לבכות לעיתים די תכופות, אבל... אוי, יאללה, אתה רגיש. כן, כן, אני רגיש. אז היה, למרות שהיית בתוך הלופ הזה של ההתרגשות, וכולם הסתובבו, עדיין אמרת, תביאו לי את הילדים. איך? ככה, לא שוכחים את הילדים לרגע, גם לא לבמה וגם אם לא כל ההתרגשות הזו מסביבה. לא, קודם כל, האמת שאת הבן שלי ואת הבת הקטנה לא ראיתי כל היום, והספקתי לראות אותם... בדרך ממש לבמה הספקתי לראות אותם שנייה והוא רדף אחריי ולא... השנייה הזאת נתנה את הכוח. בדיוק, לא יכלתי להיענות לו ורציתי, מאוד רציתי שהם יעלו, במיוחד שאני באמת מרגיש שהם כל כך חלק ממני וחלק מהעשייה שלי המוזיקלית, ואני שמח שהם באו איתי לבמה. דוגמה נורא יפה דווקא בבית לצופים, שבואו נעזוב שנייה את העלויים שלך ואת שלי ואת הריבים, ובואו נמציא איזה גשר שקט, רק מוזיקה. אני לא כל כך מזדהה עם זה שהכל הפוך. מה דומה? ספר לנו. תהיה אותי שוב. קודם כל, אנחנו בני אדם. כלומר, שזה, ש, ש, שזה תופס מקום הרבה יותר גדול מאשר כל מיני אידיאולוגיות ודברים כאלה. וגם אמונה זה דבר שהוא לדעתי הרבה יותר רחב ועמוק מכיפה כזאת או אחרת. ולכן נראה לי שיש הרבה מן המשותף.